שלום לכולם, היום בטיפ של סוקה אני הולך לדבר איתכם על בעיה שהיא די נפוצה, בעיית השקיה. מה קורה ברגע שמשקים יותר מדי, ששומרים על אדמה שהיא כל הזמן לחה, כל הזמן רטובה, זה מצב שהוא לא טוב לסוקולנטים, ואנחנו כן יכולים לזהות את זה, כן יש סימנים מתרימים, היום נדבר על אחד מהסימנים. אתם יכולים לראות את הסוקולנט הזה. ברגע שאני משקיע יותר מדי, העלים התחתונים בחלק התחתון של הסוקולנט מתחילים להציב, מתחילים להחביר. גם מי שנוגע בהם, הם מתחילים להיות סמרטוטיים, ספוגים כאלה. זה אומר שהם רבועים במים. ברגע שאני קולט את המצב הזה, זה אומר שאני משקיע יותר מדי. מה שאני עושה באותו רגע, זה אני עוצר השקיה, אני לא משקיע יותר, זה יכול לקחת גם כמה שבועות ואפילו חודש ימים, לא להשקות בכלל את הצמח. ולשים אותו במקום קצת יותר מואר, לתת לאדמה להתייבש. עכשיו, יכול להיות שבאמת המצב הזה יעבוד וזה יפתור את הבעיה. אבל אם אני רואה שהימים הולכים וממשיכים, והצמח ממשיך באמת להיות יותר ויותר צהוב, העלים הולכים ונרכבים ואפילו משחירים כמו המצב הזה, אתם רואים ממש איך כל העלים מציבים, נהיים סמרטוטיים, ספוגיים, וזה בסופו של דבר גם יגיע לליבה. שזה מצב שאנחנו לא רוצים להגיע אליו, כי אז פשוט הצמח ימות, כמו המצב הזה. רואים את הסוקולנט הזה, כבר אין לי מה לעשות איתו. אז בואו נגיד שבאמת המצב הולך ומחמיר. מה אנחנו עושים? אנחנו מוציאים את העציץ, את הסוקולנט מהשתיל. פה אנחנו עושים אותם בעציצי שתילה, אבל במידה ויש לכם בעדנית או בקוקטייל סוקולנטים, אין בעיה, אתם מוציאים פשוט את השתיל הבעייתי, מפוררים לגמרי את האדמה. ממש חשוב לא להשאיר טיפת אדמה על הצמח. אין בעיה גם להוריד מהשורשים, כי בסופו של דבר השורשים הם עדיין רטובים, הם עדיין לחים. ממש לנקות היטב את האדמה. אתם רואים? ממש ניקיתי אותה כמו שצריך, אין טיפת אדמה על השורשים. אני גם נפטר כבר מהעלים הסמרטוטיים, אלה שכבר רכיבו להם. ואני משאיר את הצמח במצב כזה. נותן לו כמה ימים, 3-4 ימים, ככה להישאר בחוץ, נותן לו להתייבש, ורואה מה קורה איתו. כי יכול להיות עדיין שבגבעול וגם בעלי כותרת יש עדיין המון מים, ועדיין ימשיך הליך של ריקבון, מה גם שאנחנו חיים במדינת ישראל, מדינה סופר לחה, והצמח ממשיך לשתות, לקבל לחות גם מהאוויר, דרך השורשים. במידה ואני רואה והמצב מחמיר, והעלים ממשיכים להציב, ולהתקרב ממש לליבה, מה שאני עושה במצבים כאלה, זה מצבים קצת יותר קריטיים, ואני גם חותך את השורש. אתם רואים, אין כאן טיפת שורש, ואז בעצם הליך קליטת הלחות מהאוויר, מהסביבה נעצר, ואנחנו נותנים לסוקולנט להתייבש עוד איזה 2-3. ברגע שאנחנו רואים שהגדם התייבש כולו, והצמח עצר את הליך הריקמון שלו, מה שאנחנו עושים זה הליך השרשה חדש. אנחנו פשוט לוקחים את האיחור שיש לנו כרגע, מניחים על האדמה ומתחילים הליך השרשה, משקיעים אחת לכמה ימים, נזהרים קצת עם המים כדי לא לחזור שוב פעם להליך ריקבון, וזהו. ככה אנחנו מצליחים להציל את הסוקולנט ולא נותנים לו פשוט להירקב ולמות לקיצו. חשוב מאוד לזהות את זה בזמן. רוב המצבים אנחנו לא נצטרך להגיע למצב שעשיתי שחתכתי את השורש או שניקיתי אותו לגמרי. אם אנחנו מתחילים כבר לזהות 2-3 עלים שהם בעייתיים, אנחנו פשוט עוצרים השקיה, מעבירים את זה למקום קצת יותר חמים, ואז הבעיה תיפסק. אם אנחנו באמת רואים שהמצב מחמיר ומחריף, אז אנחנו צריכים לעשות את הניתוח הכירורגי הזה. בסדנאות שלנו, אני תמיד, כל מי שעבר את הסדנה, יש 2 כללי ברזל שהם משננים ומדקלמים תוך כדי שינה. אחד מהם זה שעדיף לייבש סוקולנט מאשר להשקות אותו יתר על המידה. כי ברגע שאני משקה מעט, ברגע שאני אחזור להשקות, ברגע שהסוקולנט מתייבש, אני אצליח לאשש אותו בלי בעיה. אם אני משקה יותר מדי, ראיתם איזה ניתוח כירורגי אני צריך לעשות כאן לסוקולנט, ועדיף להימנע מהמצבים האלה. זהו, זה הטיפ שלנו. תודה רבה לכם, נשמח לענות לשאלות. שיהיה סופש נעים.